נפתלי בנט, שלום לך. אנחנו בעוצמה יהודית החלטנו להציג לך ארבע שאלות, כדי שתענה עליהן והציבור ידע קצת יותר. אז תגיד לי קודם כל שאלה ראשונה, איך נכנסים לפוריו? שאלה שנייה, מה דעתך על הקואליציה בראשותך, מרץ, מנסור, עבאס, כל אוכלי ישראל הללו, איך מסתדר לכם? שאלה שלישית, אחרי שמפגיזים אותנו, גם מהדרום, גם מהצפון, מה תגובתך? הכל טוב. ושאלה רביעית, מה יהיה נפתלי? מה אתה מבטיח לעם ישראל? בעצם, כשאני זוכר שאתה מבטיח, אני מתחיל להיות מוטרק, כי הבטחת לא לשבת עם מנסור עבאס, ולא לתת למרץ להיות בממשלה, ולא לתת ליאיר לפיד להיות ראש ממשלה חליפי. אז, הבטחות, נפתלי?